איוש, היום אני אעשה עוד פעם סרטונים בדודה שלי, הנה היא, והיום אני אעשה לכם סרטון על העוגיות קוקי האלה, שזה כאילו עוגיות סנדוויץ', שהן כאילו פטיבר, עגולות, ובפנים יש שוקולד טעים, ואני לא יודעת את החברה, אבל אני אראה לכם את העוגיה. והנה בדודה שלי גם טועמת. קחי. כן, הן טעימות. וואלה. אוקיי, הנה זה נראה באמיתי. לא כל כך כמו בציור בתמונה. תראו. זה לא בדיוק כמו בתמונה. אבל זה נראה טעים. יאללה. הנה זה מבפנים. כרגע מבפנים. וזה ממש ממש טעים, כדאי לכם לנסות. ביי יוש.